יאללה חבר'ה, בוקר טוב, מיכה תגיד בוקר טוב. בוקר טוב. אסי, בוקר טוב. בוקר טוב. חבר'ה, איפה אנחנו? תבור, נכון? הר תבור, מיכה. טוב לבר, תבור. אני עם סופה, תגידו תתחדש, כל השאר אתם מכירים. חבר'ה, כל אחד אחראי על עצמו, אסי, ראית מה קרה טיול אחרון? כל אחד פה אחראי על עצמו, דואג לעצמו, מיכה. אתה דואג לעצמו. כל אחד עוזר לשני, אבל כל אחד דואג לעצמו פה, חבר'ה. וזהו, נצא לעוד טיול. כל אחד אחראי לעצמו. כן. אנחנו לא לוקחים אחריות על אף אחד. לא, לא, אין פה חברה, אין פה כלום, יש פה חברים, נהנים וזה הכל. למה התחילו לכתוב שטויות ואנחנו לא שם. טוב, אז הבאתי סופה, ביקשתם סופה, הבאתי סופה. וזהו. שיהיה לנו טיול מענה. הנה, אתם רואים את רואי, התותח, תעשה שלום. בוקר טוב, יא זלמה. בוקר טוב, יאללה. ההמשך יבוא. טוב, חבר'ה, הר תבור, יוצאים, ארבע כלים. אני עם סופה, בינתיים שמתי לוק שני, אני לא מכיר, לא רגיל לגז הזה. לא רגיל לכלי בכלל, לא יודע איך הוא מתנהג, לא יודע כלום. לטיול, אני לא יודע, בסביבות 70-80 קילומטר, התנה ראשונה. באמת לא רגיל לכלי, אז אני בינתיים קצת מפעיל יותר מדי כוח כדי להחזיק הגה. עשיתם חבר'ה סופה, כל מיני שואלים למה, כמה, אני רוצה להחליף כל פעם טקטרון,
חדש, כי כולם מבקשים, תנסה את זה, תנסה את זה. אין לי מאיפה להביא. אז אני צריך להחליף את הדירות, כלים. כדי גם לנסות אני וגם להגיד לכם מה, מה דעתי. על כלים שונים. מי ששואל למה החלפתי קידו על זה, למה זה זה. כמה ירוק, חבר'ה, יש בצפון?
חכה דקה, חכה דקה. ניחה, חכה דקה.